לך? לא, לא, זה בסדר, אמא, אני התקלחתי אצל נתי ושושי. אז מתי את יוצאת לשיעור? עכשיו, אני כבר עוד מעט מאחרת. אז אני אתחכי לי כמה רגעים, אני באה איתך. לא, אמא, מה פתאום? אני צריכה להתרכז בשיעורים. יש לי קונצרט עוד מעט. כן, אני יודעת את זה, אבל לא כל פעם באה מורה חדשה לקיבוץ. אני רוצה לדעת אם היא טובה, אם היא מקצועית. להתראות, אמא, יהיה בסדר. אוקיי, זה נורא חם בחוץ. טוב, חייבת. אמא, אני מאחרת. טוב, מדלה, את הולכת? ואת חוזרת לכאן לספר לי בדיוק מה היה. שלום, אני תמר, אני באתי לשיעור, בואי, סליחה שככה. אני רות, כמו שאת בטח יודעת, אני אחליף את לילי בשיעורים שנותרו עד הקונצרט. נעים מאוד. כמה זמן את לומדת? אני לומדת כבר 7 שנים. התחלתי לעבוד עם לילי על היצירה של קלוד דביסי, נוקטורן. הבאתי את התווים, זה לקראת הקונצרט. אין צורך. בואי, תנגני את זה. האמת שאת זה אני כבר יודעת בעל פה. מצוין. אז את לא תצטרכי את זה. לא מדייקת בכמה מקומות. תתחילי שוב. ככה בדיוק לילי לימדה אותי. אני מבינה, אבל עכשיו אני נמצאת פה. תתחילי שוב, בבקשה. שחרר כתפיים. גב זקוף. זה היה יותר טוב, נכון? כמו שאת רואה, הזמן שלנו תם. שלום, תמר. מה שלומך? לפעם הבאה אני מצפה שתנגני את הקטע כמו שצריך.
מה, היא דודה שלך? מה פתאום? איזה המצאות יש לך? איך היה? היה מעולה. היא מורה מאוד מקצועית וטובה. היה שיעור טוב. אני מאוד שמחה. את מופיעה בקונצרט גדול. אבא ואני מאוד גאים בך. אמא. ביד ימין. טוב, די, עצרי. שומעים לפי הנגינה שלך שלא התאמנת מספיק. ככה את רוצה לייצג את הקיבוץ בקונצרט? אני... טוב. תראי, אני אגיד לך בכנות. מבין כל התלמידים את באמת הכי מתקדמת. אבל אם את רוצה להצליח, את חייבת לעבוד קשה. אני עובדת קשה. יותר קשה מעכשיו. את צריכה להתאמן כל יום, יותר משעה ביום, לתרגל. אם את רוצה, אני מוכנה לעבוד איתך. כן, אני רוצה. בטוחה שאת יכולה לעמוד בזה? כן, אני אעבוד קשה, אני אעשה כל מה שאני יכולה. מצוין. בואי, נראה אולי יש משהו אחר שאפשר לעבוד עליו. מי זאת? זה לא עניינך. תתחילי מההתחלה. סליחה, אני לא התכוונתי לחטא. ביקשתי שתתחילי. ואז הוא נשק אותי. באמת? ואיך היה? לא יודעת, רטוב כזה, הרבה רוק. צריך להשתפר. תמי, לא מעניין אותך? לא הקשבתי. מה חשבת? על המורה החדשה לפסנתר. אתן ראיתן אותה? השוורצה? כן. היא נראית בסדר, היא עירונית כזאת. תקשיבו. שמעתי את התרנגולות הסקנות מדברות עליה במכבסה. הם אמרו שהיא עלתה לארץ מתימן לגמרי לבד בגיל ממש צעיר, עם תינוקת שמתה אחרי כמה חודשים. ממה היא מתה? לא יודעת, בטח מאיזו מחלה. ואחרי שהתינוקת שלה מתה, איזו משפחה עשירה אחת מתל אביב לקחה אותה תחת חסותה. ושלחה אותה ללמוד לנגן. מעניין למה היא הגיעה דווקא לקיבוץ. אולי היא רצתה לחטוף ילדות קטנות שמנגנות על פסנתר.
אותנו לחדר אוכל? אמא, איך האמא הביולוגית שלי נראית? מה זאת אומרת? לא יודעת, אנחנו לא ראינו אותה אף פעם. לא פגשנו אותה משהו. מה נזכר בזה עכשיו? כלום, לא חשוב. סתם נזכרתי. מה זה? מה את עושה כאן? זה כלום. סתם פרויקט לבית ספר. טוב, אנחנו מחכים לך. מצוין. תרגוע. קרשנדו. פורטה. יופי, תמילה. את מאוד מתקדמת. בואי ננסה משהו. עוד קצת ותהי מוכנה. תודה. זה הכל בזכותך. אולי בזכות התסרוקת החדשה שלך. אם כבר, את צריכה גם עגילי פנינה. חכי רגע, ראיתי את תמר יוצאת לא מזמן. נלחן שרוב סנטר, יש לה קונצרט ענק עוד מעט. זה לא מטריד אותך שהיא נמצאת שם כל כך הרבה זמן? למה שזה מטריד אותי? תני לי לגדל את הילדה שלי כמו שאני יודעת. את מוכנה. האמת היא שרציתי לדבר איתך. כמו שאת יודעת, לילי חוזרת ללמד בשנה הבאה, ואנחנו נפרדות אחרי הקונצרט. הבאתי לך שי, קטן. מגיע לך, על כל העבודה הקשה שלך. תודה רבה. על עוד דבר.
רציתי להגיד לך משהו. מה העניין? אני פשוט רציתי להגיד לך תודה. את ממש עזרת לי. התקשרתי היום לבית הבראה ואני שיניתי את ההזמנה למחר. אנחנו ממשיכים עם זה ואתה משתף איתי פעולה. את בטוחה? שלום. מה נשמע? טוב, אני קצת מתרגשת לקראת מחר. זהו, שבקשר למחר, התקשרו אליי למרפאה מבית הבראה. ואמרו לי שהם עשו טעות בהזמנה, ואנחנו צריכים לנסוע לשם מחר. מה? מחר הקונצרט שלי, את יודעת את זה. אתם צריכים לבוא איתי, זה בתל אביב. תסביר לדוביק. אם לא ניסע מחר, אף אחד לא יחזיר לנו את הכסף. טוב, אז אתם תיסעו ואני אבוא אחרי הקונצרט. מה פתאום? את לא נוסעת לבד. את נוסעת איתנו מחר ואל תתווכחי איתי. אני מופיעה מחר, אני עבדתי כל כך קשה, אתם לא יכולים לעשות לי את זה. בסדר, אני ממש מצטערת. יהיו עוד קונצרטים? לא, לא יהיו עוד קונצרטים. מספיק. אני לא שואלת אותך, את לא קובעת לי! תמר, איך את מדברת לאימא? היא בכלל לא אימא שלי! שלום, תמילה. מה זה, באת לבד? איפה אמא ואבא? הם לא יכלו לבוא. חבל. טוב, חכי לי כאן, אני יודע שהגעת. עוד מעט את עולה. אין לך מה לחשוש. תנגני בדיוק כמו שהתאמנו, אני מבטיחה לך שזה יהיה מצוין. את יודעת שאני מאומצת? מה? לא, אני לא ידעתי את זה, אבל... אני לא חושבת שזה הזמן המתאים לדבר על זה. תעלה לבמה, תמר בן טובים. Thank you.
הייתה המילה שלי. בואי נחזור הביתה.